Let's go. בוקר טוב, חג שמח. אתמול היה לנו הפנינג כל כך מקסים של קהילת עתיד, מרגש מאוד. תלמידים, צוות והורים יקרים, אורחים יקרים. חג החנוכה, חג האור והנס, שבו אנו חוגגים את ניצחון הרוח היהודית על הכוחות האפלים. חג החנוכה הוא לא רק חג של סופגניה ושל סביבונים, אלא גם חג של נקודות האור בחיינו. נקודת האור הראשונה שאנחנו יכולים ללמוד בחג החנוכה היא עוצמת האמונה. האמונה שהמכבים הצליחו להילחם נגד כל הסיכויים ולנצח את היוונים מלמדת אותנו על הכוח שיש לנו כשאנחנו מאמינים בעצמנו ובערכים שלנו. יש בכוחנו להתמודד עם כל אתגר, גם כשהמציאות נראית קשה. ברוכים הבאים, אורחים יקרים, יחד נחגוג פורים. יהיו פה מאוד שלוות סמבודים. אך מה שחשוב הוא הראש המפתים על שירו איתנו אורחת אורח ושיהיה לכולנו חג.
נכנסו היוונים להיכל, המתינו את כל השמנים שבהיכל. וכשגברה מלכות בית החשמונאים לניצחונם, בדקו ולא מצאו אלא רק פח שמן אחד. נעשה בור נס והזליקו ממנו 8 ימים. לשנה אחרת קבעו ועשו ימים טובים בהלל ועודד. מיד תולקים הנרות ודבר לא יוכל לכבותם. בכל הדורות שברה האומה על נרות כהורות החירות של המכבים.
כל נר ונר נושא תפילה, כל נר ממילה. כל נר מבקש משאלה, כל נר מבקש לברכה. נר ראשון נר של חברות. נר שני נר של התחשבות. נר שלישי נר לסבלנות. נר רביעי נר לאחדות. נר חמישי נר של הבנה. נר שישי נר של נתינה. נר שביעי נר של הקשבה. שמיני נר של אהבה. נר תשיעי נר של כולם הוא יביא אור לעולם. לכל ילד יש נקודות שלו. יש צבני שחכה בתור. יש ילד שאוהב לחייך. יש ילד שיודע לתמך. יש ילד שעוזר לחבר בצרה. מושיט יואל ושואל מה קרה. יש ילד שיודע להקשיב. יש ילד שלא יודע גם להשיב. לכל ילד יש נקודות מיוחדות. וכשמחברים את כל הנקודות מקבלים אור גדול עצום ואוהב. אור שמחמם לכולנו את הלב. ולכל תלמידי בית ספר עתיד מאחל שתדעו תמיד למצוא את האור בכל אחד מחבריכם. ותדעו גם לגרש את החושך. ותמיד לראות את האור שקיים בכם.
מחיאות כפיים לשכבת ג'. נכון שהם מקסימים, ונכון שהם עושים לנו המון המון אור, נכון? אז נגיע להם עוד מחיאות כפיים. רק שתדעו ילדים שההורים יודעים את כל המילים של השירים של יורם גאון, נכון הורים? זה נכסי צאן ברזל, וגם הילדים שלנו בשכבת א', ב', ג' יודעים את כל המילים. זאת אומרת שכל הילדים פה שרו את השירים, כי יש לנו את יאנה המקסימה שמלמדת אותנו שבוע אחרי שבוע, שנה אחרי שנה. אנחנו נהנים ממך. תודה רבה. יאנה היא המאסטרו שלנו. אז אני רוצה לומר תודה גדולה גדולה לכל מי שהוביל את הטקס, לימד את התלמידים ודאג שיהיה לנו הרבה הרבה אור. אז אמרנו תודה רבה לתלמידי שכבת ג' המקסימים והמהירים שלנו. ועוד פעם בטח, אנחנו בורח קשה, אז אני אומר מהר. ואני רוצה לומר תודה רבה וגדולה למחנכות הכיתה, לרויטל, מחנכת כיתה ג' 1, ולהודיין, מחנכת כיתה ג' 2, שדאגו להכל וליוו ולימדו וטרחו והכינו. תודה גדולה גדולה. תודה רבה גם לסייעות, לסילבי, לאיריס, לאילנה ולחגית. תודה רבה לרעות, המורה למחול, על הריקודים המקסימים שהילדים מאוד מאוד נהנים, וכל הכיתה רוקדת. תודה רבה לעדי, המורה לאומנות, שמעבר לזה שכל אחד היא עושה פה את התפאורה ותומכת ועובדת מאוד מאוד קשה עם התלמידים שבוע אחרי שבוע. אתם רואים את בית הספר שלנו מוזיאון, פשוט עבודות אומנות מקסימות, יצירתיות, מגוונות, מדהים, כיף לנו, כיף לנו. לילדי ההגברה, אני לא שכחתי, ילדי ההגברה שלנו שעושים חזרות ומלווים, תודה רבה גם לאלון. אני רוצה לומר תודה מיוחדת לאיריס מיכל, הסייעת בבית הספר, שדאגה לכל תלמידי בית הספר לסופגניות. איריס מיכל פה? לא, איריס מיכל בכיתה, אבל תודה רבה גם לאיריס מיכל שדאגה לכל תלמידי עתיד לסופגניות, והם יוכלו היום סופגניות. יש, בדיוק. תודה לכם, להורים שבאתם ואתם מלווים יום יום. תכף נפסק. תודה רבה לכם ושיהיה לכולם חג שמח. ועכשיו לשירת הכתבה הקהל מתבקש לעמוד. אנחנו יוצאים בצורה אחרת. כולם יושבים, כיתות ג' שבו, איך שאתם שבו. תודה. א' 1, א' 2 יכולות לצאת.